במזרח מקום המקדש. אני אדבר היום, אנחנו בשבוע סליחה, נחכה להקריב קורבן פסח. בהגדה של פסח, אני רוצה לעמוד פה על משהו, באתי בכניסה, אני רוצה קצת להבהיר כמה דברים שאני מבין אותם. בהגדה של פסח מוזכר שאנחנו מתחילים את ההגדה, עבדים היינו לפרעה במצרים. נעשה את דברי רב בגמרא, יש מחלוקת רב ושמואל, מה זה אני מתחיל בגנות ומסיים בשבח. הוא אומר שרב אומר שצריך להגיד עבדים היינו לפרעה במצרים. ולמעשה כשאנחנו מסתכלים בהגדה אנחנו אומרים, מתחילים את הפסוק עבדים היינו לפרעה במצרים, וממשיכים קצת, לא, ההגדות שלנו זה לא בנוסח של הפסוק בדיוק, וודאי שלא ממשיכים את החלק ויתן השם אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעה וחולבתו ולעינינו, זה לא נמצא שם, נמצא רק אחרי זה את כל האותות ומופתים. זה מביאים בדרשה העיקרית, שזה חלק העיקרי של ההגדה, של ארמי ודוד, ודורשים באותות ומופתים. וכמובן שהפסוק הבא שאחרי זה, זה חסר, ואותנו הוציא משם למען אביא אותנו לתת לנו את הארץ הזאת. והרבה תמתי על זה, למה חסר את הפסוקים האלו, ושמעתי תירוצים, אבל לא התחברתי. ובהמשך יש, שמואל אומר, מתחילה עבודה בדבר היום אבותינו, ועכשיו קבענו מקום לעבודתו. ומתחילים כמה פסוקים ביהושע, את הסדר, ויעקב ובניו ירדו מצרים, ולא ממשיכים מה קרה במצרים, וכל שכן שלא ממשיכים את ועכשיו קבענו מקום לעבודתו, שבזה סוף הפרשה, ואתה יראו את השם ועבדו אותו בתמים ובאמת, ושזה בדיוק הפסוק שעליו הכותרת מדברת. והשאלה השלישית, שאנחנו דורשים מערבי ובדי עד שיגמור כל הפרשה כולה, ככה המשנה אומרת, ולמעשה אנחנו לא דורשים את הפסוקים האחרונים. אז הפסוק האחרון, ואתה הנה הבאתי את ראשי פרי האדמה, לא שייך כל כך בליל הסדר, אבל אם היינו למקום הזה, לכאורה זה חלק מהדרשה. אני חושב שההסבר לזה לשלושתם הוא הסבר שאולי זה מה שכתוב בגמרא אחרי זה. אמר רבא צריך שיאמר ואותנו הוציא משם, צריך להגיד את הפסוק ואותנו הוציא משם. למה רבא צריך להגיד את זה? רב כבר אמר את זה קודם, צריך להגיד עבדים היינו, ממילא, אומרים ואותנו הוציא משם. אז לא, רבא אומר שצריך להגיד ואותנו הוציא משם, צריך להגיד את זה דווקא בסוף. הוא אומר את זה, הממרה נמצאת בגמרא על המשנה שרבן גמליאל אומר, שלושה דברים צריך אדם לומר, פסח, מצה ומרור, וממשיך שמה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. הממרה של רבא הולכת על החלק הזה במשנה, לכל אופן ככה זה לפי סדר הגמרא, שהממרה של רבא. אני חושב שלא שייך, ופה מגיע העניין, המשנה אומרת שהדרשה היא לדרוש את הרמי עובד אבי, שהדרשה, הסיפור כולו יהיה על זה. רק יש, מתחיל לגנות ומסיים משבח, אנחנו רואים שני כותרות למתחיל לגנות. אבל באמת, אנחנו את לסיים בשבח, לסיים את כל הפסוקים, את כל העניינים האלו, אנחנו צריכים להגיד בסוף. אומר רבא, הסיומת היא לא תיעצר רק בלספר את היציאת מצרים. אנחנו צריכים גם להגיד מה המטרה. נכון, הסיפור של הלילה הזה, ודאי כל הסיפור של הלילה הזה הוא סביב זה שיצאנו ממצרים. זה הנושא של הלילה. אבל אנחנו צריכים לדעת, בסוף, לזכור שיש פה מטרה. לא סתם עצרנו במצרים, יצאנו מצרים. יצאנו מצרים בשביל מטרה. והמטרה באותנו הוציא משם, למה נביא אותנו לתת לנו את הארץ הזאת. ובאמת העיקר המטרה, ולכן יש צד, לכרוע זה ככה פשט הפסוק, והיה כי תבואו אל הארץ, תעשו את הקורבן פסח. המטרה היא שנצא ממצרים ונגיע לארץ ואז נעשה את הקורבן פסח ונודע על יציאת מצרים. איפה נודע על יציאת מצרים? נודע על יציאת מצרים בארץ ישראל. העיקר הסיפור של יציאת מצרים, העיקר הסיפור של ליל הסדר זה לספר על יציאת מצרים. איפה נספר אותו? אבל ודאי נספר אותו בארץ ישראל. העיקר הסיפור ועיקר הלילה זה פסח זה, צריך להגיד פסח זה שאנו אוכלים על שום מה. ולצערנו כבר אנחנו בערך כמעט 2,000 שנה אומרים פסח שהיו אבותינו אוכלים על שום מה, ואנחנו לא אומרים פסח זה שאנו אוכלים על שום מה. כולנו משתוקקים, כל הדורות השתוקקו לעניין הזה, להגיד את המילים פסח זה שאנו אוכלים. כל התפילות בכל שבת אומרים, יהי רצון לפניך שתעלינו בשמחה לארצנו, תתעיינו בגבולנו, ומה נעשה? נעשה קורבנות חובותינו, ומיד נגיע לארץ ישראל, נעשה קורבנות חובותינו. וכל חג וחג, כל יהודי מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא,
שבאבינו למקדשך בשמחה, באבינו לציון עירך ברינה, ולירושלים במקדשך בשמחת עולם, ושם נעשה לפניך את קורבנות חובותינו. כל יהודי, כל יום יש לו שאיפה, כל בוקר, כל צהריים, ערב, והשב העבודה לדורותיך, כל מיני תפילות, אנחנו כל הזמן מתפללים על החזרת העבודה. ולפעמים, יש כאלה שעושים את זה מצורך השעה, אבל האמירות הן אמירות נוראיות. לא, אנחנו לא מחפשים עכשיו עבודה, זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה פסח וכבש וגדי. אנשים מדברים איזה אמירות, איזה דברים, כאילו לא אכפת לנו, לא דחוף לנו העניין הזה. אז לא אכפת לנו, לא דחוף לנו העניין הזה. אז מה, בסדר, נסדר, לילה סדר, הסתדרנו 2,000 שנה בלי כבש וגדי, אנחנו יכולים להסתדר עוד כל מיני משפטים שלא רוצה לחזור עליהם פה, זה לא ראוי להגיד אותם, ואני מקווה שמי שאמר אותם לא יתכוון לדברים שהוא אמר, כי אם כך הוא לא יצא ידי חובת תפילה, לא של שחרית היום ולא של מנחה אתמול. הוא לא אמר את ברכת העבודה. הוא לא התפלל על החזרת העבודה למקומה. אנחנו מתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להחזיר את העבודה למקומה. ואנחנו רוצים להודות על יציאת מצרים בצורה הנכונה, לומר פסח זה שאנו אוכלים על שום מה. אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא, וממילא כל השאיפה שלנו וכל המטרה שלנו, כל הנושא שלנו זה, בעניין הזה של העבודה, הוא לא איזה רק תפילות, אלא הנושא שלנו הוא באמת, כי אנחנו רוצים, אנחנו מדברים באמת עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים לו אמת, אנחנו רוצים, ואנחנו מתחננים, ואנחנו באים לקדוש ברוך הוא, השב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל ותפילתם, מהרה באהבה תקבל ברצון, אמן כדיר.